אנחנו קופצים שוב לירושלים, גלעד כהן נמצא שם כאמור בהפגנת החופות השחורות. גלעד, חוזרים אליך. כן, נטילה, שוב בוקר טוב. אנחנו כאן מול כיכר הכנסת, אותה כיכר שכבר ידע כל כך הרבה בתקופה הזאת סביב כל המחאות. עכשיו החופה השחורה עולה לכאן, ונמצא איתי כאן עמי כהן, בעלים של אולם סי בראשון לציון. בוקר טוב, עמי. בוקר מעולה. באתם לכאן לירושלים להפגין, תסביר לנו טיפה על מה. האמת, היום ברגעים אלה יש ועדת כספים שאמורה לאשר החרגה של הענף שלנו. אנחנו סגורים לא 30%, לא 70%, 100%. אנחנו קודם כל, מעבר לזה שמקווים שהממשלה תבין את המצוקה האמיתית שלנו ויגדילו לנו את הפיצוי, שבינתיים אנחנו מדברים רק, אבל כסף לא ראינו, כולל פעימה ראשונה. הצורך שלנו הוא לחזור לעבודה. עמי, אני חייב לשאול אותך, אנחנו כבר תקופה ארוכה רואים כאן בירושלים שורה של מחאות, רובה מתרכזות מול מעון ראש הממשלה בבלפור. למה אתם לא מצטרפים לאותה מחאה? אני אגיד לך את האמת, חלק מאיתנו מצטרפים. אני אישית הייתי בכיכר רבין לפני שבועיים שלושה בהפגנה הגדולה, כי אנחנו כועסים על הממשל, על הממשלה, על ראש הממשלה, על הדרך, אבל מצד שני, כל הענפים כמעט חזרו לעבוד. כולם יש להם לובי מאוד חזק, דוחפים קדימה, המלונות עובדים, עושים להם הקלות, מסעדות, נלחמו, נשארו, רק אנחנו, אנשים ג'. שמעתי אותך מקודם ממש אומר דברים חריפים על ראש הממשלה. אתה אומר, אני אישית הצבעתי מחל כל החיים, הרבה שנים אני מצביע מחל, נגמר הסיפור? אני אגיד לך משהו, לא הרבה שנים, אני יודע, אני ימני בדעותיי. פעם אחרונה הצבעתי לביבי, אבל ברמת העיקרון, חד משמעי, הכזב אותי. המנהל הגדול, כל העולם, יחסים, איפה אתה? בן אדם, איפה אתה? איפה נעלמת? פשוט נעלמת. אתה לא, אתה מנותק. אתה היום מנותק מאיתנו. אתה והממשלה שלך מנותקים, נלחמים על כל אחוז, על אנשים ששילמו ומשלמים שנים מיסים, בשביל שהמדינה הזאת, העצמאים בסוף. לא מדבר פה, לא ימין, לא שמאל, לא יודע מה אני אצביע גם, האמת. יכול להיות שאני לא אצביע בידו. אבל איפה אתם? איפה אתם? תעשייה שלמה מתחת לאף שלנו נעשית אירועים. לא חוקיים, אין בהם, לא ביטוח, בכל פינה. עושים במסעדות, אין כבאות, אין משרד הבריאות, שנים רצים עלינו על רישיונות, על כל מיני דברים, ומוחקים את הענף שלנו. אני באתי לדבר כרגע על הפרנסה שלי ושל עוד מאות אנשים פה, ועשרות אלפי אנשים, עובדים שלנו, ספקים שלנו, מלצרים שלנו, חיילים שעברו אצלי שנים. אנחנו נותנים תעסוקה ופרנסה למאות אנשים סביבנו. תצילו את הענף שלנו. אל תשימו אותנו מאחורה, בואו תמצאו לנו מתווה חזרה לעבודה. עמי כהן, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה, גלעד כהן, על הדיווח הזה. ברורה, חזרה אליך לאולפן. תודה.